שלום, שומעים אותי דן, אני הבעלים של חברת דידקו, קבלן ביצוע לעבודות גבס וגמר. עבודות גבס כמובן מתלווה לתכנון וביצוע של כל העבודה, משלבים הראשונים ועד השלבים הסופיים. נושא הגמר זה כל מכלול העבודות בתוך הבית, עבודות צבע דקורטיבי, שליכט מינרלי, צביעה כללית. אנחנו קיימים 19 שנה בתחום, נותנים שירות ללקוחות עסקיים, פרטיים ומוסדות, עובדים בכל רחבי הארץ. חברת דידקו עובדת בשיטה ייחודית עם ציוד מתקדם. שיטת העבודה שלנו מגיעה לרמות ביצוע ברמה מאוד גבוהה. לקוחות הפונים לחברת דידקו זוכים לתכנון וביצוע של עבודות גבס, עם דגש על כל הנקודות העקרוניות והחשובות במהלך העבודה. עובדים מול בעלי מקצוע בכל התחומים, אנשי מיזוג, חשמל, אינסטלציה, ריצוף. אנו בחברת דידקו, צוות מקצועי ומיומן עם שירות עדיף ללקוח. מזמינים אתכם לפנות אלינו לקבל את השירות שלנו. מקווה לראותכם בין לקוחותינו המרוצים. שיהיה לכם המשך יום טוב. תודה ולהתראות.